לטרגדיה של ערב יום כיפור, האופניים כמובן ברק, זכרו לברכה, כתבנו לענייני משטרה עוקב אחרי החקירה של, אפשר לקרוא לזה רוצח אלי סניור, או על גלגלים, איך נקרא לאיש הזה? אפשר לקנות אותו בהרבה תיאורים, רוצח, בוא ניתן לבית המשפט שיקבע, אבל בהחלט הם מהמקרים היותר חמורים והיותר זועקים, שלא לומר... איך יכול להיות הבן אדם הזה עם 44 הרשעות מסתובב על הכבישים במדינת ישראל? איך זה קורה? אתה יודע, מדברים איתנו כל הזמן על עניין הנקודות, הרי כל אזרח, נגיד נורמטיבי שנוסע באוטו, אז הוא סופר לעצמו נקודות, מפחד שתהיה לו שלילה. פה בן אדם עם 40 הרשעות שונות, חלקם הגדול על מהירות מופרזת ועדיין על הכביש, אבל לא זה הסיפור. צריך לעשות משהו עם הקטע של השכרות. אנחנו רואים שרוב התאונות הקטלניות קשורות לשכרות. בן אדם שנתפס פעם ראשונה אמור לקבל עונש קשה. כשהוא נתפס פעם שלישית, לדעתי כבר העונש צריך להיות הרבה יותר מקשה, ובמקרה הזה הייתה למערכת את כל האפשרויות להרחיק אותו מהכביש. אנחנו מדברים על זה שבשנת 2014 הוא נתפס פעם ראשונה, נוהג בשכרות עם 635 מיקרוגרם אלכוהול בדם. זאת אומרת, זה המון. כתב אישום, זה המון. כתב אישום עם פסילה ל-11 חודשים, בעצם 11 חודשים, כמעט 12 חודשים. מה קורה חודש אחרי שהוא מקבל את הרישיון? הוא שוב פעם עולה להגה, הפעם הוא עושה תאונה עצמית כשהוא בשכרות, מתנגש עם הרכב שלו ברחוב בלפור בבת ים, בנס, כותב השופט בגזר דין שלו, לא היו נפגעים בנפש, כי הוא היה רק הוא עצמו, הוא אפילו נשאר בתוך האוטו מרוב שהוא היה שיקור. שוב פוסלים אותו? שוב פעם פוסלים אותו, לא מוסיפים יותר מדי, זאת אומרת, העונש השני היה שנה וחצי, ועבודות שלץ, את העבודות שלץ הוא לא הצליח בשבע לעשות. בשבע השנים האחרונות, שים לב מה קורה בינתיים, בשבע השנים האחרונות האיש הזה שנה אנחנו וחצי... אנחנו מדברים רק על שכרות. כרגע, כן, רק על שכרות הוא היה כבר שנתיים וחצי, הוא לא על הכביש. בדיוק, עכשיו, תאמר למה רק שנתיים וחצי אחרי הפעם השנייה? נכון. עשה תאונה עצמית, זאת אומרת, כמעט כיפח את חייו. למה אין צמיתות? אני לא יודע בדיוק מה החוקים במדינת ישראל, זה גם קשור לפשעים אחרים, זה מדיניות, המדיניות של העונש הקל במדינת ישראל, ולצערנו הרב, ילד תמים, פעם שנייה, כיפור אחרי כיפור, משלם בחייו, על, במקרה הזה פה, על נהיגה בשכרות. עכשיו, תראה, הכבישים בכיפור כולם יודעים, הם עמוסים גם, אמנם ריקים במכוניות, אבל עמוסים ברוכבי אופניים, ברוכבי גלגיליות. בן אדם שעם שיקול דעת יודע שאסור לו לנסוע בכביש מהר, או לפחות, אתה יודע, גם בכיפור, אתה יודע, אני לא יודע אם אתה מאז או מישהו, אני לא מכיר אנשים בסביבתי שמעזים לעלות על רכב בכיפור. עכשיו, לעלות בכיפור, כשאתה על פי החשד שיקור, עם 400 ומשהו מיקרו גם בדם, אתה רק יכול להבין את הכאב, את אי אפשר להבין בכלל את הכאב של המשפחה, אבל כשאתה מבין מה עמד בצד, וכמה הזדמנויות הייתה למערכת להוזיז את הבן אדם הזה מהכביש. ולא הזיזו אותו. בטח הוא היה גם בכל מיני קורסים כאלה, נכון? הוא גם היה בקורסים, גם הוא התחייב בבית משפט שהוא יתרום מעצמו בהסברה. אני רוצה להגיד לך משהו בעניין הזה. לפני כמה שבועות הייתי בקורס נהיגה מונעת. אחרי הרבה שנים. נתפסתי, נדמה לי פעמיים, נגעתי בטלפון. נתפסתי, הגיע לי העונש, הלכתי לקורס. התיישבו סביבי אנשים, אחד פה, אחד שם. אתה יודע מה הייתה הבדיחה שרצה בכיתה? אני פה פעם שביעית כבר, פעם שמינית כבר, פעם שלישית כבר, אני כל חודשיים פה. רצו הנהגים ביניהם. עכשיו, מה אני רוצה לומר? בן אדם שאומר כמעט בצחוקים, אחי, אני כבר פה פעם שביעית, אני כל חודשיים פה. אז זה אומר שיש פה בעיה. אם זה העונש של הבן אדם, אז הוא אומר, אוקיי. בוא נעשה את ההפרדה שמעבירות הקלות, שבן אדם יודע בסוף שיש לו קורס נהיגה מונעת, שזה לא קל לאנשים שעובדים, משפחות והכל, לבין אלה. שממש הם סוג של, אתה יודע, פצצות מתקתקות על הכביש. כל אלה שנוסעים תחת השפעת אלכוהול, סמים ונתפסים, אין שום סיבה שהם יחזרו לכביש, בטח לא בטווח של העשר שנים הקרובות. הרי לקחת למישהו רכב זה גם לפגוע לו בפרנסה, זה לשנות לו את החיים, ואולי הם ישנו לאותם אנשים את החיים. לא נראה מקרים שכאלה. בקיצור, זה פספוס ענק, זה לא כתובת על הקיר, זה פשוט זה, האיש נסע עם שלט פה, על האוטו, אני לא פחות מאשר להאשים את הנהג, מאשים את המערכת, את אותם שופטים, את אותה מערכת משטרתית שלא דאגה ועמדה על רגליים אחריות להגיד, אני לא מוכנה להסדר טיעון כזה, הרי מהפעם הראשונה לפעם השנייה, הוסיפו לו עוד חצי שנת שלילה. זה ההבדל בין שני המקרים. בפעם השלישית, אני מבטיח לך שהמערכת כבר תנסה לתקן, אבל זה מעט מדי, ולצערנו הרב מאוחר מדי, ילד בן 12 שילם בחייו על כך. אלי סניור, כתבנו לענייני משטרה, תודה.